מאות ערבים, רובם רעולי פנים, אוחזים במקלות ובעלות ומטילים אימה וטרור בלב השכונה היהודית. בתמונות האלה שצולמו בערב יום כיפור אפשר לראות בבירור מעבר על תושבי היהודים של עכו במהלך החג. במשך דקות ארוכות הם פגעו בעשרות חלונות ראווה ובמכוניות פרטיות. ניידות המשטרה שהגיעו מאוחר מדי לאזור נסעו בהססנות. השוטרים, כך נדמה, חששו להתעמת עם המתפרעים הרבים. גוגו התקרב! תאמין או לא, אלישיב, ארץ ישראל מתפרקת. מתפרקת. והכל בגלל הערבים האלה, יימח שמם. איך בקור רוח הם מנסים לפגוע בחיילים שלנו ולהרוג אותם? איך? זהו, זה הקש. חייבים לפעול. צריך לעשות מעשה. זה מלחמה על הבית, אלישיב. חייבים לעשות משהו נגד הערבים. חייבים להחזיר נקמה. מה שחייבים זה להמשיך להתחזק בתפילות. הכל מתחיל ונגמר אצלנו, איתמר. בוא נתפלל. תפילה. זה מה שאנחנו צריכים עכשיו. מצידי נלך לים. רוחני שם. למזח ביפו. בטח יש תפילות עכשיו, לקראת התשליך. אתה רוצה לשלוח עכשיו ליפו? עם כל הערבים שם? אני לא מגיע. אבל, אני ואנחנו נוסעים מחר בבוקר, תצטרף אלינו. איפה איתמר? למה הוא לא בא? אמרתי לו לבוא, אבל הוא בישיבה. אנחנו בא לי לתפוס את כל אלה שמסביבנו, לזרוק אותם אחד אחד לים. במיוחד עכשיו עם כל ההתפרעויות שלהם ברחבי הארץ. קדימה, לפני שאנחנו מתחילים את הסטייק. יש פה ערבי, נראה לי אומר טיפה יותר מדי. בוא נגיד אותו. למהר לאן שהוא מחמודי? בואנה, ראית איך הערבי הזה נפל? הייתי נותן לו עוד כמה מנות. שונא אותם. הייתי עושה את זה לכולם כאן. אתה רוצה ללכת לים? לעשות ערבית? מה נעשה אבל אם שאר הערבים יזהו אותנו? בואו נלטף בטלית ונברח, לא יראו אותנו. הוא יהודי! השם ירחם, הוא יהודי.